לא עומדים בחום הזה? חכו שתשמעו על מגוון הסרטים והסדרות החמות שלנו שאתם פשוט חייבים לראות. המלצות חודש יולי? יאללה, מתחילים. אהבתם את המתים המהלכים? אתם הולכים למות על מגורש. יוצרי להיט הזומבי מביאים לכם סדרה חדשה, בה הגיבור מנסה להבין מדוע הוא נרדף על ידי שדים מאז ילדותו. המלצה שלנו? תנעלו את הדלתות. ב-YesO וב-YES VOD. I know you. Podcast. בנות, זה הזמן להכיר את בן היגינס, איש מחירות אורס שהשתתף בריאליטי הרווקה והודח ברגע האחרון. האם הפעם הוא ימצא את האחת? את התשובה תוכלו לגלות בעונה החדשה של הרווק, בקרוב ב-YES דרמה וב-YES VOD. Today is my first date as the bachelor and I am ready. Ladies and gentlemen, I'm going to show you the greatest thing your eyes have ever beheld. חיכיתם לזה והנה זה הגיע. YES 2 ו-YES VOD חוגגים בספשייל קיץ שוברי קופות, עם הסרטים הכי מצליחים, האפקטים הכי מהפנטים והכוכבים הכי נוצצים. כולל 10 סרטי ענק בבחורה כמו אסון מהלך, טד 2, אברסט, ספקטר ועוד. ואיך אפשר לחגוג את הקיץ בלי המיניונים? הכוכבים הצהובים מגיעים ל-24/7 ב-YES VOD ול-YES 5 עם להיט האנימציה האחרון שלהם שכבש את מסכי הקולנוע. הפעם הם יוצאים לחפש לעצמם מאסטר חדש. אל תחמיצו. YES 5 מזמין את כל המשפחה להרפתקה הכי כיפית בעולם. המיניונים. YES דוקו מזמינים אתכם לצפות בסדרה הדוקומנטרית המרגשת ביקור בית. הסדרה מלווה רופא ואחות המגיעים לבתי מטופלים ברגעים האחרונים של חייהם ומסייעים להם להיפרד מהעולם. החודש ב-YES דוקו וב-YES VOD. סיפורו הבלתי רגיל של הצוות המלווה אנשים בבתיהם ברגעי החיים האחרונים. תודה. כולנו נמות. אין מה לעשות, זה חלק מה... זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. אבל איך מתים ואיפה מתים, בעיניי זה משנה את הכל. ביקור בית. חופש בכיף. חופש בכיף. לא ראיתם כלום. הילדים יוצאים לחופש? אנחנו כאן בשבילם עם קיץ חינם ב-YES VOD. ספשייל ענק של סרטים וסדרות לקטנים ולגדולים, כולל המסעדה של מיקי, סדרה חדשה עם כוכבת הילדים האהובה, וסוף שלי, סדרה קומית חדשה בכיכובו של לא אחר מאשר שחר חסון. מה המצב, אנשים? חופש בכיף, קיץ חינם, עכשיו ב-YES VOD. חי הכל, תקבלי גם לחינם בזוקה. אלו היו המלצותינו לחודש יולי. רוצים לדעת איזה עוד תוכניות והפתעות מחכות לכם? עקבו אחרינו בפייסבוק, באינסטגרם, בבלוג ובסנאפצ'אט. שתהיה לכם צפייה נעימה וקרירה.